מערכת Strides Pro היא אפליקציית ווב חכמה אך קלה לשימוש. המערכת אינה מצריכה התקנה ופועלת מכל מחשב, טאבלט וטלפון. כשניכנס, מצד המאמן נוכל לראות את כל המתאמנים הרשומים. ניתן גם לחלק לקבוצות. למשל, נשים את המתאמן החדש בקבוצת המתחילים. בואו נתכנן לו את תוכנית האימונים השבועית. כל הפעולות מגישות דרך כפתור התכנון, אבל אם תרצו, תוכלו גם להכין מראש בנק אימונים ותרגילים. ניתן לשנות תרגילים קיימים או ליצור אימון חדש לגמרי. פשוט גוררים את האימונים לפי הסדר שרוצים בשבוע, ואז שולחים לכמה משתמשים שרוצים או לקבוצות. בנוסף, ניתן להעתיק את השבוע שיצרנו עבור המתאמן למתאמנים אחרים. מצד המתאמן, הוא רואה את לוח האימונים השבועי שלו. יכול לתת פידבק בכל אימון ולתעד את ההרגשה והמשקל שהגיע אליו בכל סט. ועכשיו, אחרי שהמתאמן סימן שעשה כמה תרגילים, נעבור לצד המאמן כדי לראות איך זה נראה מהצד שלו. עם כל עדכון מצד המתאמן, אנחנו נראה זאת על ידי העיגול הירוק סביב השם שלו. ואז נוכל לבדוק את כל ההתקדמות במסך אחד, או לעשות זאת דרך היומן. דרך נוספת לראות תיעוד היא בעת לחיצה על המעטפה על התרגיל שהמתאמן ביצע. נוכל גם לשלוח מילות עידוד או עצות ודגשים חשובים בחזרה. בצד המתאמן זה נראה כך. עוד בתפריט, כלים נוספים שלא חובה להשתמש בהם אבל יכולים להקל על מאמנים. בנק תרגילים שנוכל להוסיף אליו תרגילים ואז לגרור לתוכנית השבועית. ניתן אפילו להוסיף מספר גדול של תרגילים על ידי רשימה מוכנה. בנק אימונים. כל אימון יכול להכיל כמה תרגילים. למשל, אימון שמרכז תרגילים של כתפיים ויד קדמית. תוכניות אימון. ניתן ליצור שבוע שלם של אימונים ולשלוח את אותו השבוע לכל קבוצת המתחילים לדוגמה, או לחלק מהמתאמנים. שאילתה. כאן נוכל לעקוב אחרי סטטיסטיקות יומיות או חודשיות של מתאמנים ולראות שיפור ביצועים, התמדה, ובנוסף להבין את ההרגשה של המתאמן. בסוף השנה נוכל לייצא את כל הנתונים לקובץ אקסל ולשמור על ארכיון אימונים, פשוט וקל. ואם בכל זאת תרצו שנסייע, אנחנו כאן בשבילכם. Strides Pro, מערכת אימונים פשוטה וחכמה המתאימה לכל כיס. תודה שצפיתם.